המשפחה שלנו, וגרנו 14 שנה בעצמונה, ב-11 שנה במורג, 25 שנה, כולל ילדים ונכדים בגוש קטיף. היום זה נשמע הזוי להסתובב ולחיות בתוך עזה או חאן יונס, אבל צריך לדעת שעד הסכמי אוסלו, אנחנו נסענו דרך העיר עזה. קניות אנחנו עשינו אצל ירקן בחאן יונס. לימוד נהיגה היה ברפיח. כשנדרשנו להיעקר מביתנו, אז לנו היה ברור שאנחנו מיד חושבים מה האתגר החלוצי הבא שלנו. ויחד עם זה, מתגעגעים לחזור. אנחנו כל שנה מתאספים ומגיעים לכיסופים ומצביעים ומייחלים שבעזרת השם נשוב במהרה. כל בוקר כשאני יוצא לדרך ותחזירנו לביתנו לשלום, אני מתפלל שיחזירנו לביתנו לשלום. הטלית והתפילין שלי הם באופן קבוע כבר 19 שנה ברכב. שגם אם אני נמצא באיזה נסיעה ואני שומע שהשערים נפתחו, אנחנו ישר מגיעים. ואנחנו לא יודעים איך הדברים התגלגלו. אם היו שואלים מישהו חודש לפני מלחמת ששת הימים, האם הוא צופה שאנחנו נגיע לעיר העתיקה, הר הבית? זה היה נראה אז רחוק. ופתאום התגלגלו הדברים. אז אני לא יודע בדיוק איך זה יהיה. זה נראה הרבה יותר קרוב ממה שהיה ערב מלחמת ששת הימים נראה לנו שאנחנו חוזרים. לפני 400 שנה חיבר רבי ישראל נג'רה, רבה הראשי של עזה, את הפיוט יא ריבון עולם. דגל ישראל, אתה מניף אותו על הנגמה שלכם, בתנאי. בתנאי, מה אמרתי לך, מה התנאי? להעניק את הדגל הזה על הכנסת העתיק בעזה. בדיוק. אנחנו לא הולכים להקים איזה גוש קטיף שהיה אז. יהיה הרבה יותר גדול מזה. אנחנו לא הולכים אחורה. אנחנו הולכים קדימה. זה התיקון למקום, זה התיקון לתקופה, זה התיקון בשבילנו, זה ירומם את כולנו בעזרת השם. אדמות גוש קטיף, החול שם שהוא כולו קודש, מתגעגע שבניו ישוב. כולנו מתפללים שבנים ישוב לבתיהם. אני שייך לעם, שים גדול נס מפניו. אני שייך לעם, שעוד יזכה לראות הסוף. אני שייך לעם, שאלף פלסף כל פילוסוף. אני שייך לעם, שהיגיון בו לא תופס. אני שייך לעם, שבשבילו נברא.